לא להקליט עדיין. לא! הכל, הכל. זה הקטע הכי מעניין, נו. וגילה, את יודעת, לפני טייקוונדו, אנחנו לא בעניין של הצגות, אלא בעניין של ריכוז. אני יודעת את זה יותר טוב ממך. זה כואב. תקשבי לי. שירה, בת כמה את? בת כמה את שאת לא יודעת לקשור את החגורה שלך? הוא אמר את זה. איך הוא אמר לך את זה? לא, אריאל. שקד. רגע, אני צריכה את כל הגוף, עופרה? מה? אני צריך את כל הגוף, אני די קרובה. אז... אני אעזור רגע. feel free. feel אם free. עשת את זה רותי? לא, אני אעשה לו ביתה. איזה ביתה, אמא. הביתה הזאת היא... עם גרביים זה נוח לך? כן, אני קופאת. איזה ביתה, אמא. איזה ביתה. תקרא כזה. זה שרגי. מה זה? צריך לעשות את הצ הזה? למה? תעשי את הביתה המסובכת הזאת. להפיל את צרכיה. זה זאת? וואו. אני אעשה את שלושת האגרופים באוויר. לא קשרת טוב. את יכולה גם להגיד זהו, ושלום על ישראל. שלום על ישראל. שאני מנסה לחשוב מה לא עשיתי. באתי לדבר לי בטוח.